את הפיוט אל דרום שוכן עד את שמך קדש, כשאנחנו מדלגים את הבית הראשון, גם מתלווים בשיר ידידי, למרות שזה באמת יפה מאוד, נדלג אותו. אני אתחיל, בית שני ירושלים עיר המוללה, שזה למעשה פתיחה. הפיוט עצמו מתחיל מאוחיל יום יום אשתאה, שאת זה כולנו נשיר. ירושלים העיר המהוללה ירושלים עיר המהוללה Amen.